ולמעשה מה שרוצים זה לקחת מאימא טבע, כל האנשים שגרים בפזורה ולארגן אותם בתוך הערים, שכדי לתת לה אקולוגיה, בלנס, איזונים, שהטבע יחזור חזרה לאיזונים, כי לדעתם אנחנו הורסים את הטבע ועוד טבע לא יהיו בני מחיית מכדור בארץ, ולמעשה צריך להשאיר רק 500 מיליון בני אדם. אני לא יכול לראות לכם כאן את כל מה שכתוב, כי יש לכם, זה אומנם כתוב כאן, אבל בסרטון עצמו אם אני אמשיך. זאת לא הסיבה. ככה הם משווקים. באמת, המלאק, הסיבה האמיתית היא להסביר את זה. וזה לא תסביר את הסיבה האמיתית. ראית לך משהו מוזר, ואז תחיל להבין כאילו בתנך יותר טוב. כשאדם, כשחווה הייתה בגן עדן, עם האדם הראשון, אז בא הנחש, ופיתה את חווה. כשהוא פיתה את חווה, הוא טיב הזו אמר. הוא לא בדרך של זיווג, אומר האריזה. אל תחשוב איך זה כפירה. אבל הוא טיב הזו אמר. האם נולד מזה משהו? כנראה שכן. האם נולד מזה משהו שזה קין והבל, או הרי קין זה, וזו מדבר על הזוהמה של קין. לא, קין נכנס אחרי הזוהמה הגדולה. מה שנולד מזה זה יצור שה-DNA שלו הוא כפול. מצד אחד הוא בן אנוש כמו חווה, אמא שלו, ומצד שני הוא נחש, יש לו DNA כפול. יש משנה שאומרת ששדים הם שלושה דברים דומים לבני אדם, שלושה דברים דומים למלאכים. אחד מהם הם אוכלים ושותים מול אדם, פרים ורבים מול אדם, מתים מול אדם. אבל אין להם גלגול לשמות, אלא יש אתכם פעם אחת. הם מתקנים לבני אדם. אבל הם עושים shape shift, הם יכולים לפשוט צורה ולבוש צורה כמו בני אדם, כי ה-DNA שלהם הוא כפול. ולכן כשהדנ"א כפול הם יכולים, הגוף שלנו זה סוג של תדר, כל החומר הוא תדרים, זה הכל תדרים. איך אומרים, בעשרה מאמרות, בעשרה תדרים אלוקיים נברא העולם. המאמרים הם תדר. אפילו האור נברא על ידי הכל. ויאמר אלוקים יהי אור, המילים יהי אור מהדהדות בכלל לא שעולם מקיימות את האור. יהי רקיע בתוך המים, מהווה השם טוב. דבר אלוקים נברא לעולם. תמיד מהלדות חדור של עולם, מבינים את השמיים. התדר האלוקי מקיים את היקום, אבל יש תדרים. גם הגוף שלנו תדר. אנחנו חושבים שזה הכל, כל הגשמיות היא בעצם אשליה אחת גדולה, זה תדר. הם יודעים לעבור מוויברציה אחת, מתדר אחד לתדר שני, כמו שאתה מחליף תחנת רדיו, הם יכולים להחליף תדר. ואז הם הולכים למי לראות בן אדם, לראות נחש. מי לראות נחש, לראות בן אדם. זה נחש הולך או שתיים. הייצור הזה קיים. אתה לא מכיר אותו. אבל יש הרבה אנשים שראו אותו, והרבה גויים מכירים אותו. וגויים מכירים אותו דומים. הוליווד מלא באנשים כאלה, שנראים בני אדם, והם בעצם... זה שחקנים עצמם? גם שחקנים, גם שחקנים. כן, הם יודעים בדיוק מהם, אז זה בסדר. הם חיים כמרגלים בתוך המין האנושי, והם רוצים להוביל לשליטה של היצורים האלה על בני אדם, כי הם סבורים שחווה היא האמא שלהם לפני שהאמא שלך בתוך בן אנוש, שהיא האמא שלהם קודם. ולהם אתה בן, והם רוצים לשעבד אותך. וזה בדיוק, אליהם משועבדים האילומינטי. הם משועבדים אליהם, יש משהו מעבר לקצה האלה של הפירמידה. האילומינטי הם הייבריד, מה זאת אומרת? הם הזדווגו איתם, זה זיווגים איתם, כן? עבדים של זה. כן, אבל זה 13 משפחות שהם התחברו אליהם וכרתו ברית עם הנחש. המלאק קראת ברית עם הנחש. לכן כשאנחנו נצאים מצרים, בא המלאק. המלאק הוא בן בריתו של הנחש. כמו שיש לנו ברית עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, יש לו ברית עם הנחש. והוא למעשה מקדם את האג'נדה של השתלטות של אותו יצור על האנושות, שרוצה להשתלט על האנושות, ובסופו של דבר לשעבד, בלב את האנושות, לשעבד את האנושות תחתיו. אבל הוא מבטיח לבני בריתו
שהוא דג מים. הגרמנים. והעמלק. בסדר? אז זה בני בריתו. אני לא יכול להסביר לך הכל, הוא מעניין הוא יודע יותר. כנראה למד על אנטארקטיקה, וכל מה שקשור לשם, בסדר? לא נורא. אי אפשר את ההרצאה כזאת לפרוס את כל היריעה. לא, לא, אני תלוי בהם, אני אי אפשר. לא, יש בני אדם שהם הייבריד. הייבריד זה אומר שהם הזדווגו, כמו שיש מלאכים ירדים, ומלאכים ירדים ירו בבני אלוקים לבנות אדם כיפות הנה, וכל אנשים כמו של בחר, או שיש זורים, שהם בני קיליים. הייבריד זה קיליים, האילומינציה הם קיליים. הם שומרים להתחתן רק עם המשפחות שלהם. וזה 13 משפחות שהם, זה בלאדליין. הם נהיה פוסטים כביכול נמשכו לזה מנמרור, לפרו, לבוכדנצר, וזה כן, זה שושלת. זה שושלת. הם למעשה היום, 13 המשפחות הללו, יש תחתם הרבה אנשים שהם בעצם אידיוטים שימושיים, שהם מקבלים את האג'נדה. אז יש פירמידה ויש היררכיה. אבל בקצה העליון של הפירמידה עומדים האילומינטי, שהם בעצם ההבריד, מחוברים להם בני בריתם, אבל מעליהם, כל הטקסים האלה שהם עושים, זה, הם מורידים את השד ממש לפניהם. הם מורידים את השד ממש לפניהם. ואני רק אגלה לך סוד. מורידים? מורידים אותם, רואים אותם, דודו. בטקס, אבל הם בשביל זה צריכים להקריא תימא. קורבן אדם. זה על חרב. אני רוצה להגיד לך, לכן הם עושים את הטקסים האלה. זה המולך וזה הבעל, זה כל התינופת שיש לו. ואגב, אני אגלה לך סוד, אם יש 50 שערי תומה, אז תחשוד שיש גם 50 שערי תומה. יש. לא כולם יודעים, אבל יש. כי זה כנגד זה עשה אלוקים. כשיבוא מלך המשיח, אז מה שיקרה זה שאם אנחנו נשתמש באינטליגנציה האינטלקטואלית שלנו, כמו שמחבים בבית, מה לעשות, מה לעשות? תכלס, אם אנחנו נשתמש באינטליגנציה האינטלקטואלית שלנו כבני אנוש להילחם בהם, לא למצח, כי הם מחוברים למשהו על אנושי. יפה. רק בגלל שאתה מחובר לאלוקים שהוא בורא ולא נברא, לכן אנחנו ננצח. ומשם נקודת החיבור ממעמד הר סיני. ואם אין לנו את החיבור הזה, אין לנו ניצחון. ולכן, שים לב, שבאים אליי ואומרים לי, תשמע, בוא נעשה ככה, נעשה ככה. רבותיי, קראנו ברית למעמד הר סיני עם בורא עולם, ואנחנו הקדים תרופה למכה, ואמר לנו, שאם אנחנו נקיים את הברית, הוא ייכנס בכוחו וחוכמתו האלוקית. הוא מחויב לנו בברית. לא רק שאנחנו מחויבים לברית, זה דו צדדי, והוא מחויב לנו. אם אנחנו נקיים את הברית, הוא נכנס להיסטוריה האנושית, לשנות את הזווית שלה, לשלוח את משיכו, ויצא חוטר מגז האישה, בעצם משרושה לפני מנחם עבור השם, או כמו הבינה, או בצלת וכולי. ומשנה את הזווית של ההיסטוריה מהשמדה להצלה, של כל האנושות. דרכנו, אור לגויים, אנחנו גויים לאורך המלאכים לנו בעזרתם, אנחנו יכולים להציל, אנחנו יכולים להציל את כל האנושות, כדי הברית שניתנה לנו במעמד הר סיני, בזה הכל תלוי. שלמעשה, כי אין בכוחם של המין האנושי לפתור את הבעיה, הבעיה היא, איך אומרים, מליכוד 22, מליכוד 22 זה מושג כזה שאין פתרון ממנו, אין אפשרות לצאת ממנו. הדרך היחידה לצאת ממנו זה, הקדוש ברוך הוא, אין לנו מי שהאביב של השמיים פשוטו שאנחנו צריכים להכניס אותו לתמונה לטפל בבעיה. אין דרך אחרת. וכל מי שאומר את שמה, אני רוצה לעשות ככה, ככה, תעשה, אז לא בזה תביא גאולה, גאולה תביא במה שאנחנו צריכים לקיים את הברית ולהחזיר את המשרד בתשובה ולראות אותו לברית ממעמד הר סיני ולחיבור הזה. נקודה. נקודה אין. אין. תקלטו את זה, אין דרך טבע, אין בדרך טבע פתרון. הטבע הוא אשליה, אין טבע, זאת האמת. וזה שאנחנו חושבים שיש טבע, זה נס. ואז הוא עשה את זה, שזה יהיה קיים בתודעה האנושית, בצורך הבחירה חופשית בטבע. ושנבחר, שזה בחירה. אבל זה גם נס בתוך נס, שאנחנו חושבים שיש טבע בעולם. כל רגע נקיים את העולם, בראשית זה לא משהו בציר הזמן הישם, זה כל רגע מחדש בטבע בכל... מי מניע את האלקטרונים סביב האטומים על שולחן הזה? אם לרגע אין אלקטרונים סביב האטומים, פשוט כל הכל בלי, מי יש לעין ואפס. אין קיום למציאות שלנו בלי כל רגע בראשית, כל רגע בראשית, כל רגע, חדש בטבע בכל נושא בראשית. התלות היא אבסולוטית, למורה עולם. לא רק בהיסטוריה,
גם עצם ההוויה והקיום של החומר. וכל המציאות שלנו. הכל בתדר אלוקים. ולכן, הדרך היחידה שדוקו מוביל אותנו, שאנחנו נסחפנו עם החומר, ירדנו עם ה... לחפש לנו פתרונות חוץ מהקדוש ברוך הוא, ולחפש פתרונות עם השכל שלנו, עם התבונה שלנו. דבר אחד, זה הכל חמץ. זה חמץ בפסח. שכל אנושי הוא חמץ בפסח. הוא צריך רק להוביל אותך דבר אחד, אל האלוקות, להבין, הוא הפתרון, זה הכל, להתגלות האלוקית. זה מה שהשכל אנושי צריך להוביל אותך, להתגלות האלוקית האמיתית ולהתבטל אליה. ושם, הקדוש ברוך הוא, אנחנו מכניסים אותו לתבונה, כמו שאנחנו מתחברים אליו, והוא פותר את הבעיות בשכלו, בתבונתו האינסופית, בחוכמתו האינסופית, מהשמדה עצמית להצלה, כי המין האנושי כבר ממצא את הבחירה החופשית שלו, ומגיע להשמדת עצמו, בעצמו. כי הוא לא רוצה את אלוקים, כי הוא רוצה לבד. אז הקדוש ברוך הוא מניח לו. והוא הגיע לנקודת האל-חזור, כמעט לנקודת האל-חזור, נקודת האל-חזור מבחינתו של המין האנושי, שם דבר הוא מתאבד. ואז הוא מציא את האנושות לא בזכות, או למען שמי הגדולס. אנחנו לא רוצים שזה יהיה ככה. אנחנו רוצים לתפוס את זה לפני נקודת האל-חזור, אנחנו רוצים לנצח את ההיסטוריה. לא רוצים שזה במידת הדין, רוצים שזה במידת הרחמים. אז כדי שזה יהיה במידת הרחמים, אנחנו צריכים לעורר את עם ישראל, להחזיר אותם בתשובה, להסביר להם במה הדברים תלויים, להסביר להם שהדברים תלויים בעצמם, שזה תהליך, ויש פה צירי גאוליים. ראית דור שצרות רבות באות עליו כנאה, חכה לו. אם אתם רואים עכשיו צירי גאולה, הם ילכו להתגברו. הם ילכו להתגברו. כי יש פה לידה. לידה של מלכות שמיים בעולם. העולם עומד להשתנות. השליה והשפיר, זה סדר עולמי החדש. אבל זה לא הבלה. הבלה זה מלכות שמיים. קודם כל, הצמאון והרעב להתגלות השם ולמשיח זה אין, זה גם, זה בכל הספקטרום הציבורי. זה לא דווקא בספקטרום החרדי, בכל הספקטרום. רוצים את המשיח ורוצים את התגלות השם ורוצים כבר שכוחו של השם יבוא לידי ביטוי בין הכוח אל הפועל. והקדוש ברוך הוא יודע את זה, יודע כמה אנחנו רוצים את זה. למה הוא מגדיר את ההסתר? אני רוצה להגיד לך מה ששמע. יש כרגע, זה נראה הפוך למה שזה באמת. בוא נגיד לך למה. במשך ההיסטוריה יש את האדם הבליעל ואת האדם בקדושה. התחלנו לברר את הניצוצות שנפלו מחטא האדם הראשון לאדם הבליעל מהראש. וכל פעם הלב תורה ומצוות זה יציאת מצרים מהירה, מוצאים ניצוצות, הם מלאים בדרך המשכינה לשלושה ימים, 40 יום, חלקם לשבעה חודשים, חלקם תשעה חודשים, חלקם ל-12 חודשים, מתנקים, מזדקחים מהזיהום של אדם הבליעל, ויורדים לרחם להיוולד כדי לעשות את התיקון. זה יציאת מצרים מהירה, אם אתה חושב שכל הזמן הלב תורה ומצוות שאנחנו עושים, אנחנו עושים כל הזמן יציאת מצרים מהירה, זה התיקון של החסר למושם, זה לא רק יציאת מצרים שם, זה יציאת מצרים בהווה, בעליוני. אנחנו הגענו כבר לגדור העקביים. מה שתוקן אי אפשר לתקן. תיקנו ודרענו ודרענו ואנחנו, אנחנו די כבדה במשיכה. דור העקביים. שמעת זה פעם? היא כבדה במשיכה. עד שיעמדו רגליו על הר הזיתים. ברגע שאנחנו גמורים לברר את זה, להוציא את כל הניצוצות, מעמדו רגליו על הר הזיתים. אז רגליו, הקו האינסוף, עומד על הר הזיתים. אז בקן הר הזיתים השניים, יוצא להם הקדמוי, יוצא להם האחרון, מתחילים עם האחרון של... הנקודה היא שאנחנו ממש ככל שהחושך עומד, הרשע עומד בפני כיליון, כך בהמה, תוביל אותה לשחיטה. אם היא מתחילה להבין שהיא עומדת להיהרג, היא מתנהגת כמו חיה, משתגעת, היא משתוללת. הם משתוללים עכשיו. זה ההשתוללות שלהם, זה רגע גסיסה של החיה. זה החושך שהפנה לו את השחר. שים לב, מה שתוקם אי אפשר לקלקל, זה הנהגת השלמית של הקדוש ברוך הוא. מה שנשאר פה כרגע מהניצוצות שנשארו פה בגדול שלנו, זה העקביים של העקביים של העקביים של העקביים של הברא, של הברא, של הברא, הכל תוקם. אבל זה סוג של תמות נפשי פלישתי מבחינתם. של מי? שלהם. לא יודע מה. אם לא חזה, מזלך חזה. התפקיד, נכון. לכן מתמקדים את בני ברק, שזה בעצם בירת הקורונה. לכן הם רוצים מזרח תיכון חדש, הם רוצים לחסל את היהדות, הם רוצים שכמה שיותר יתבדקו,
כי המטושים מדביקים, הבדיקות מדביקות. עכשיו תגידי רגע, סליחה, יש אנשים שדחקו אותם ולא נדבקו? נכון, הם יעשו את זה 100%, אתה עולה על זה. אבל הם חכמים להרשיע. הם עשו את זה בצורה כזו שאתה לא תרגיש. והם ידביקו את הקבוצה בפרוסי שרוצים להדביק לתת בדיקות. אז אתה מבין? זה סלקטיבי. לא, לא יודעים. או שהם לא יודעים, או שהם כן יודעים, הם חלק מהמערכת, אבל לדעתי לא בישראל. יש פה מערך של פוטנציאל פוזיציה, אתה מקבל הוראות מגבוה, אין מעבר אליך, עד איידלשטיין, רק נכנס לתפי שלו, לא מזמן, עוד לא, כפי שהוא עוד לא יקרה אפילו, וכבר הוא אומר, תשמע, אנחנו לא נעשה בדיקות על בבתי ספר, אלא בכל מקום, בכל מקום נעשה בדיקות. למה? כי הבדיקות לא בדיקות, הוא לא יודע את זה, הוא חושב, הוא מקבל הוראה ממשרד הבריאות העולמי. עכשיו שים לב, משרד הבריאות העולמי, שנייה דברים, משרד הבריאות העולמי, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, היה כינוס משרד הבריאות העולמי. דבר מדהים, מי שהגיע לשם, והגיעו לפני הסיפור של הקורונה, שלושה חודשים לפני הקורונה, הגיע לשם ביל גייטס, כי הוא מממן, נציגות אמריקאית, כי הם אמריקאים מממנים 500 מיליון דולר במוסד הבריאות העולמי, World Health Organization, ו2,000 נציגים סינים, שאין להם שום קשר ושום ידע בבריאות. הם כלכלנים שרוצים ליצור שינוי עולמי, מבחינה כלכלית. כל הכינוס הזה, המטרה שלו היא ליצור כלכלה אחרת בעולם. עכשיו, בכינוס הזה אפשר לראות את האל ההודי, שיבה, שהוא אל ההרס. הוא הורס על מה פלטות. למה? כי הוא הורס את העולם הישר, כדי לבנות עולם חדש. כל המטרה שלהם, כל הסמל שלהם מסמל, שהם רוצים להרוס את מה שקיים וליצור את השיטה הקיימת כדי ליצור שיטה חדשה. הם בכלכלה, עבדה אחד עולמי, הן בבחינת מערכת המשפט, משפט עולמי אחד, שלטון עולמי אחד, הכל אחד. ואז גם מפלה אחת. שם אלוקים, שם אלוקים. בדיוק, עכשיו אני אגיד לכם משהו. באמת, באמת... אז רגע, יהיה פה קו קפיטליסטי רשם? לא, לא. אין קפיטליזם. הם הולכים לדיקטטורה דיגיטלית, ויותר מזה, להנדסה של המין האנושי ולשינוי של היצור, של האדם. ליצור אדם יעיל יותר, לא אדם שלא נוסף כאן. על ידי החיסונים שיש לנו את ה-DNA, כדי בינה מלאכותית, כדי שביבים, כדי... לא, כי ראיתי סיפור של הרב המנועצת, שהוא אומר שאלה בעלי ההון, אלה שיהיה להם מנכסים וזה, יסופחו לסדר העולמי החדש, גטאות יהיו כבר מה שנקרא, מבחינת בינה... בינה מלאכותית, אז כאילו אנשים, כאילו יהיה בגדות, אבל הרכוש של האנשים הוא יהיה בשליטה מלאה שלהם. ברגע שהכל שביבים, כל מה שיש לך רשום, אנשים לך בשביל. לא שתחבר בשביל, אתה יכול לבוא פרה, אתה לא יכול לבוא פרה. אבל יותר מזה, ואני אגיע לך סוד, מה שאהרון רוסו, שראיתי לך מדבר על זה ששליטה כלכלית, זה לא רק שליטה כלכלית. עם תדר אפשר לשלוח אליך כתובת לשביל, לחיסול. אתה מבין שאני אומר, אין אפשר ללמוד בהם כשלטון כזה. אין פה, זה דיקטטורה טוטלית, גם על החיים, לא רק על הכסף, גם על החיים. כל אחד ממוקד אלגוריתמית? מה שהם עושים, זה הם לוקחים את האותות האלקטרונים, דרך השביבים, שהם מושתלים, ואוספים אינפורמציה, אלגוריתמים. הם מכינים את, מכניסים את זה למחשבים, שתשמע את פרופסור יובל הררי. אומרים, אנחנו רוצים מעכשיו לא אבולוציה ספונטנית, אלא תכנון תבוני של האדם החדש. אבל לא תכנון תבוני של מישהו מלמעלה, הקדוש ברוך הוא. תכנון תבוני של משהו מלמעלה, של העננים של IBM ומייקרוסופט. אבל מה הקדש פה? זה בדיוק מה שעשו בדור המבול. חלאות, כל מיני חידושים. נכון מאוד, פה יש לך כרגע גם את דור המבול, גם את דור הפלגה וגם את דור ספרדמה.
יש לכם את כל הגלגולים. כאן כרגע זה סיכום כללי של ההיסטוריה. זה אריזה, זה לא מיומה. סיכום כללי של ההיסטוריה. כל הגלגולים מגיעים לפה ועכשיו לסיכום כללי, והקדוש ברוך הוא הולך להיפרע מהם. הסמך מן משלה אותם, נותן להם אשליה של שלטון, והתפקיד שלו בסופו של דבר, אחרי שהוא אסף את כל המורדים אליו, להעניש אותם. הוא בעצמו. כי הרשע מחלה את עצמו. אבל זה התפקיד שלו גם. יותר מזה, ברגע שהם יגיעו לשליטה, 9 חודשים, תבינו, משיח בן דוד בא ועושה, הם ייצרו עולם אחד. נקרא ליצור עולם אחד. אבל עולם אחד שסביב רשע, של כוונות מרושעות. משיח בן דוד יבוא, ינצח את ארמילוס הרשע, ורוח שפתן ימית רשע, ועושה לו, פאק, יוריד אותו מראש הפירמידה, וישב במקום. אז הם עשו כל העבודה בשבילנו. אין לחיות בדיוק, למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות, תכון הרמח"ל, שגם הרשע, אפילו שהוא בא ומורד, הרשעים, הם קראו את העונש שלהם על הכוונות לצלי הפשיעה. אבל הם רק עבדים של הקדוש ברוך הוא, והם לא יכולים להחליט שורה תחתונה, רק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה מה שיקרה. אז הם עושים את כל העבודה. תהיה טכנולוגיה מתקדמת בתקופת השומר חמשיה. וכי תתוך הרבותם לעתים מחניתות היום למזמרות, זה אומר שכל הרובוטיקה, תשרת את האדם כדי שהאדם יושב ללמוד תורה. והוא לא יעבור, כי אתה גם אחרי שלום הראשון. אבל זה יהיה בשלב הראשון רק. שלבים אחרים זה כבר משהו לגמרי אחר. זה עין לא ראתה אלוקים זולותי, מקום שנגוע לפני מצוות ללמוד המשיח. מה שיקרה אחר כך זה בגלל זה עלים כבס ונמיר עם גלירבץ, ורק הבקר וחלטנן, כבר שירים שכבר לא צריך, חזרה לגן עדן, שם לא צריך טכנולוגיה מתקדמת. האדם הוא הנביא, לא הפלדה ולא המון. ולא המחשב צריך לסגור במקומך, ולא הוא הבינה מלאכותית, אתה הבינה מלאכותית, אתה הנביא, אתה האיכות, ולא המכשירים, ולא... הוא רוצה להיות במקום אחר, אז יש לו קפיצת הדרך, כי הוא לא צריך מנטות בשביל זה. הוא לא צריך גם להביע כדי לראות בסוף ולא מקומו. כי האדם הראשון, הוא היה בגן עדן השלמות הזאת. כל מה שהאדם יכל להמציא בכלל טכנולוגיה, זה רק אחרי שהוא גורש מגן עדן והרגיש חוסר. מאיפה הוא הרגיש חוסר? אמר, הבאמת מרגיש לו חוסר? לא, האדם הראשון מרגיש חוסר כי הוא חווה חוויה שלמה של חיים בגן עדן מקדם, הוא נחשף אליה, הוא מתגעגע אליה, ולכן יש לו את היכולת בדמיון להרגיש מה חסר לו, הוא מנסה להשלים. חוויה שלמה הזאת, זה לא מגיע מתקדמת. אבל זה כמו לשים בית חולים מתחת לגשר. זה לא לטפל בבעיית השורש, אם חטאנו, הדחת האדם או החטא האדם הראשון, אז קיבלנו מרשם רופא במעמד הר סיני, לתקן את החטא של האדם הראשון, לחסום את הבור בגשר, ושלא יפלו ולא צריך יותר חולים בחדר מיון למטה. מבינים שאני אומר? טיפול סיבתי ולא סיבתומטי. מה, לא מפחד מכל הגרימות? דבר ראשון, אין לך מה לפחד. דבר ראשון... דבר ראשון, אין לך מה לפחד, סיבה אחת. כי מה שהם לא יעשו, מה שהם לא יעשו, בסופו של דבר, כל התוכניות שלהם, בעזרת השם, כל חומת התגבלה, יש להם תוכניות, וגם אם הם עושים מושלם, זה לא אומר שהם יצליחו לבצע את כל זממה. כן, אוקיי. עכשיו, דבר שני, גם בכלל, צריך לדעת, אם אמונה בביטחון בהשם, הוא קדוש ברוך הוא יש, אנחנו לא רואים איך הוא ישנה, אבל תמיד אתה לא יודע איך נס הולך להתרחש. ותמיד הקדוש ברוך הוא מחליף ברגע אחרות, אומר, איזושהי סגה מצידו, בלי יכולת, בלי יכולת שאתה תוכל לצפות את זה. למה? כי זה נס. נכון, זה השתדלות. מה תשתם, חריגה לא שומעים? אבל מה יוצא? מצד אחד נראה שיש נגיד, מצד אחד נראה שאין כלום. אני תכף את זה. אני לא, אני אגיד לך את התשמע טוב. יש נגיף, אבל הנגיף הזה זה לא קורונה, זה משהו אחר. בוא נסביר לזה. קורונה זה כיסוי. אבל אם תאכל את זה, אם תאכל את זה, עכשיו... מכיוון שזה לא קורונה, בגלל להתארגן. אז אני אגיד לך משהו, כל הבדיקות עצמן באמת לא בודקות. ועכשיו שילמו... אם זה היה קורונה, זה היה אפשר באמת... אז באמת הבדיקות הן בודקות. מה שהם עשו, הם התאו הטעיה על הטעיה. ואני מסביר להם משהו, לא רק שהם הנדסו משהו, אלא הם גם באו ואמרו, אתם יודעים מה זה קורונה? אז תתייחסו לזה, רופאים בכל העולם, בתי חולים, תטפלו בזה כאילו זה קורונה. ואז יש יותר תמותה. כי הם רוצים תמותה, הרי גם אנחנו יודעים שיש הרבה פייק מספרים שהם שקריים, שהם בכוונה רוצים להבהיל את הציבור, ובכוונה
אנשים מתים אפילו לא מקורונה, מי שעשה את עונה, את עונה תוכנה, שמו לו שמית מקורונה. דברים אבסורדים, לא מזמן, אושרי, איזה חייל ש... מה? כן, נראה. הנכדה שלו, אשתו משה, אין לו בכלל נכדה. הרב הוא שהיה חולות. כן. הוא שהוא נכדה שלו, אין לו בכלל נכדה. לא מזמן, חייב בן 26, שם אושרי, שהיה לו בעיה בשיר בלב, ומשהו כזה, משהו שזה קורונה, והוא נבדק אף פעם בקורונה, והוא קורונה, וסוף השמו קורונה. רבותיי, יש להם עניין, הם גם מקבלים כסף עבור כל מקרה כזה. שמדרכים קורונה, יש להם עניין לדרך קורונה. למה מודדים את זה? פשוט מאוד, הם רוצים להבהיל את הציבור. כשמבהילים את הציבור, הוא נכנע. וזה חלק מה... שאמרתי לך, מסית רחב תמיד... מה? נכון, אז מה שקורה זה ש... מה זה אדם? נכון, אז איך אמרתי, איך עשית לך מושך פתוחות? מבהילים, אז אנשים משדרים בתדר נמוך, חלק מהם מתאבדים, מערכת החיסונית שושלת, אנשים מבוהלים, אז הם מצייתים, ומה שקורה זה שהם משתתפים. יותר קל להוביל. בעיה תגובה פתאום. לתוך העולם החדש של הפסיכולוגיה. סקטנות יותר דיקטטורה, לא בלי דיקטטורה. הרב יזכן איתי שמה שקורה עכשיו, כל העניין של הבנים החושים, האימונטי וזה, הם בעלי ההון. אני ברשותכם חייב, אני חייב להראות לכם, תשמע את זה טוב, ותעצור את עצמך, הרב טנג'י. תראה, אני רוצה, אבו דהן, אני רוצה להראות לכם משהו, תשמעו, אני רוצה להראות לכם משהו שאתם תבינו שזה ייפול לכם מהסימון, כמו שלא נפל לכם עד עכשיו. Уважаемый зритель, добрый день. Сегодня у нас снова в гостях полковник Главного разведывательного управления Генерального штаба Вооруженных сил России, кандидат военных наук и общественный деятель Владимир Васильевич Пачков. Здравия желаю. Владимир Васильевич, да, добрый день. Владимир Васильевич, я знаю, что вашей должностью был в том числе и ведущий научный сотрудник Центра военно-стратегических исследований Генерального штаба Вооруженных сил. А вот как вы с этих позиций можете оценить явление коронавируса? Вот именно с таких позиций для меня их сложно оценивать. Потому что не с позиции здравоохранения, не с позиции эпидемиологии и так далее. Явление коронавируса, которое ложно обзывает пандемией, нужно оценивать именно с позиции глобальных сил. Религиозных, политических, финансовых, экономических и национальных. Явление вот этого коронавируса, так называемой пандемии, еще раз скажу, никакой пандемии нет, это все ложь. Вот. Его нужно оценивать с точки, как понимать, как глобальную, стратегическую, специальную операцию. Именно вот так нужно понимать это явление. Это командно-штабные учения мировой закулисы по владению полным контролем над человечеством. Вот в чем смысл вот этого коронавируса. Еще раз говорю, мы не верим в то, что есть, мы мало верим в Бога, а еще меньше верим, что есть сатана, враг рода человеческого. Так вот, мировая закулиса, в своей основе сионистская финансовая, своей целью имеет сокращение населения Земли. Это ее идея фикс. Нас, людей, обычных людей на Земле, по их мнению, слишком много. Их должно быть порядка 100 миллионов их самих, еще в обслуге максимум миллиард на Земле. Вот тогда они будут жить, жировать здесь, на Земле. Поэтому нас слишком много людей, землян, нас слишком много для мировой закулисы. Поэтому коронавирус и возникший почти сразу за ним финансовый кризис, они неразрывно связаны друг с другом. Для того, чтобы заставить людей ограничить перемещение по миру, заставить пресечь какие-то политические свободы, в политическом плане, в политическом учете это сделать практически невозможно. Есть различные конституции, выполняется и не выполняется, это уже другая роль. Но все-таки есть какие-то политические права, к которым люди привыкли и считают, так будет вечно. Первая попытка лишить людей их прав была сделана 11 сентября 2001 года.
мало кто помнит из существующих, так называемая атака на... А вот как вы с этих позиций можете оценить явление коронавируса? Его можно оценивать с точки, как понимать, как глобальную, стратегическую, специальную операцию. Это командно-штабные учения мировой закулисы по владению полным контролем над человечеством. Так вот, мировая закулиса, в своей основе это сионистско-финансовая, своей целью имеет сокращение населения Земли. Это ее идея фикс. Наш людей, обычных людей на Земле, по их мнению, слишком много. Их должно быть порядка 100 миллионов их самих, и еще в обслуге максимум миллиард на Земле. Поэтому коронавирус и возникший почти сразу за ним финансовый кризис, они неразрывно связаны друг с другом. Первая попытка лишить людей их прав была сделана 11 сентября 2001 года. После которой, значит, была объявлена всемирная война с терроризмом. И так было 4 самолета. Два из них показаны всегда и везде, как два самолета, ведомые пилотами-смертниками, врезаются в здание Всемирного торгового центра. Реальная оценка. И это сделана наша база в Лурдесе, была электронная база разведки в Лурдесе, это на Кубе, которая совершенно точно показала и имела доказательство того, что это практически шли самолеты на радиационный маяк, вся аппаратура была отключена, то есть летчики взлетели, а уже их управление не слушалось. Наша база мудрости была уничтожена после этого со всеми документами. Вот что сделали вот эта мировая закулиса, что она вытворила 11 сентября 2001 года. Сейчас им нужен новый повод для ужесточения, для захвата контроля над человечеством. И придуман этот коронавирус. Это даже не пандемия, не эпидемия. Поэтому вирус имеет третье измерение еще, экономическое. Ну, четвертое экономическое. Первое, религиозное, это уничтожение людей на Земле, сокращение численности. Второе, это установление политического контроля над человечеством. Третье, это финансовое сдувание этого огромного финансового пузыря. И четвертое, ликвидация практически своих геоэкономических конкурентов. שסיכמתי את ההרצאה, סיכמת ההרצאה לא תקות ראיתי לכם הרבה דברים, אבל אני חושבתו את זה חותם, נשפן שרם ברג מהדיון הרוסי, מרשת דיון הרוסי אז זה כך אתם רוצים לעבוד כרגע למחלה כלכלית מלחמה במדינות, על משפטים ועל מוצאי טבע ובסופו של דבר לדעות הרוסייה על ידי מלחמות קצת הדובבן, יאנוש. מה? ילדים שרים הנושאים? יושבים, אני מתאים לך שמישהו ללמד מה בין... אין מה לעשות, כמו שחלר אותה, אז... מה אתה רוצה, שחסמו לך אותה? לא. יש עכשיו, הם לא צריכים אותך. הם מגיעים ומחסמים. הם חסמו לך בלי לשאול. בלי לשאול. בלי לשאול כרעי. אז יש לגם... יש מצא חוק בראשון במאי, שאפשר לבצע ניסוי ניסוי על כל בני אדם, ניסוי רפואי במצב חירום. אבל השאלה היא מה זה מצב חירום, ואם מחליטים מה זה מצב חירום, הם מחליטים אותם מצב חירום. ברגע שהכיתה הודבקה, מצב חירום. מקום המדינה, מדינת ישראל נמצאת במצב חירום תמידי. במלחמת יום הכיפורים יצאו 11 חוקים, והיום 65 בזמן הקורונה. יותר? 95. יש מישהו מהקולג שאשתו ילדה ואומר שלקחו את כל הילדים לחיסון מסוימי גם אמרו להם בקורונה. כן, אני רק אומר לכם חד משמעית, לא להתחסן. אני יודע שאני לא ממסדי. לא מעניין אותי. הבריאות של המשרד יותר חשובה מהממסד. הממסד לא מעניין, עוד מעט הוא לא יהיה, זה הקליפה. צריך להוציא נשמות מהקליפה.
זה עגל הזהב. התנתקו. התנתקו מעגל הזהב. תחזרו בתשובה מעגל הזהב. זה נגמר הסיפור. אישה שבהיריון... דברים תרופות, אתה לקח ויטמינים, אם אתה רוצה, באמת, נגד קורונה, כן, זה, כן, ויטמין C, ויטמין D, אבל ויטמין C, ויטמין D. ויטמין C, לא 1,000 מיליגרם. ליפזומלי. לפחות, לפחות, 4,000 מיליגרם. אל תדאג, זה יוצא פשוט, זה לא מסתכל. בדיוק. אישה בהיריון, מה? שולפת לבדיקות. אישה בהיריון צריך לבדיקות, ואולטרסאונד. אולטרסאונד זה השם ישמע. ממליץ למעט כמה שיותר, כי אתם בכל פעולה שאתה יכול לבצע, אתה רואה שבניו יורק לא אנשים ברעב, אנשים מתים ברעב, אנשים שתקים, לא מתים מקורונה, מתים מרעב. הם הרגו בכוונה אנשים, כי הם חרדים, מתפטרת. וכשהיא יולדת, מה עם התינוק? בסדר, אישה יולדת אז, אישה יולדת. אני יכול לומר ששמעתי את זה, שיש לו עליו עצמה, אני יודע, אני גם שמעתי. אני יודע פרטית עם דולר בבית, אבל אני יכול לומר דבר אחד, גם אתה אישה יש שאלה, תראה, אבל צריך להבין דבר, אל תיתן כל החיסונים האלה, אתם רק נותנים להם להכניס לילדים שלכם, להעלים לתוך הגוף ולהנדס אותם לפי המחשבה הסתרנית שלהם, של דבר, כי בסדר, האחות לא יודעת, האחות אומרת לך, מה פתאום זה לטובתך, זה טוב, זה הכל, תשמע, היא לא יודעת, היא לא יודעת. היא לא אמורה לדעת, היא אידיוט שימושי של המערכת. זה בא לי ממש ממש מגבוה. גם יש, מלמדים אותם באקדמיה שזה בסדר. מה זה בא, בוא נדוס אותם, אבל זה קורה מומן. אתה מבין? אתה אומר? זה הערב רע. הערב רע, למעשה, זה השורשים. מכתיבי האג'נדה. זה השורשים היום? זה השורשי הערב רע. זה לראשי הערב רע. הוא אומר לנו מבינה, כל מי שלא, מי שתחיל טעמים, כל מי שלא נלחם בערב רב, כל מי שלא בא לעולם, מלחמה של יתו על פנה. אז עיקר המלחמה והכי טעמים זה מלחמה עם ערב רב. וזה מה שאני עושה פה כשאני בא ומעביר לכם, ולפור אתכם בעצם ללוחמים פוטנציאליים. לא אכפת לי שהשב"כ נתנה זה. אבל אפשר למזל את הנזק של עדיף המשך. דבר ראשון, אתם מסבירים את זה. דבר ראשון, אם אתה רואה נורות חדשות, נורות חדשות, נורות חדשות שלך. אני קניתי גייגר, שזה מכשיר לבדיקת קרינה. אני בודק, אם יש קרינה בחדר מסוים, אל תשקיף ילדים שם. אל תסתובב שם, כל הדברים אחרים. לא בכל הבית יש קרינה. אם יש קרינה בכל הבית, לא, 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 אני אעשה. זה רק הנובר שגם כן על העמודי בזה, יש כמו שחורים כאלה גדולים ש... זה כמו שאתה רואה מנורה ויש לה כובע כזה, כמו המגזית קטנה שעושים את זיובים, זה כובע כזה קטן, זה G5, או שאתה רואה נותנה יוצאת החוצה. מה דעתם לך הרגיעות של כאילו, בצמתים? מה אתה אומר? הוא מחובר לזה אנטנה שיש מסביבו, זה כמו פרח כזה, זה כל זה. זה G5. מה זה, מה זה? צדחת ועם אנטנה למעלה באמצע. אבל הוא פשוט העמוס, מה זה? מה זה? מה זה בין עוד לבין הדורות השבועות? שום דבר, שם זה G5 הוא הרבה יותר גבוה, הוא נמצא בדרך כלל תורות בפור ובקרשים משקיעים. אבל הלדים עצמם... זה לא נמצא בזמן גבוהים. הלדים עצמם, בלי אנטנה שלא יקנו. לא את זה, לבדיחה שקורת זה בבית, אני לא יודע, זה לא... השני מערכות נמצאים בפור. אבל שימו לב, יש אפשרות שאני נדרת את השמצאים לבית שלי? בלי לבית פה? תראה, זה היה פלילי אם אתה עושה את זה. כן. ששת טוב. אני יכול לומר לכם שאנחנו כינסנו. אני, גיא קהל, שי גנון, חבורה של קונספירטורים חילונים, דניאל שלמה בוריסו, שחזר לתשובה, מראים אותו הרבה פעמים עם האינטרנט. הצלחנו בסופו של דבר להגד 71,000 איש נגד G5 בפייס, הפילו לנו את זה. את הקבוצה, מחקו אותה. כן. את הקבוצה, הפילו אותה. אני יכול לומר לכם שהיו הפגנות שבכיכר המדינה, לפחות 5 הפגנות, בימי 50, אף אחד מהם לא סקרה בתקשורת. נכנו שם גם ערפים, אבל לא סקרה בתקשורת. שלחנו מכתב עצומה למשרד התקשורת, קיבלנו תשובה, יש את התשובה, התשובה היא לא מתחשבים בדעתכם. אני יכול לומר לכם שהגענו
הגעתי באופן אישי למועצה הארצית לבינוי ופיתוח, והצלחתי לשכנע אחד מ-12 חברי הוועדה, שמיועצים של שר התקשורת, הוא חבר שלי במקרה, וכמובן גם הוא הולך לשכנע במסע שכנוע ארוך, אבל אחרי ששכנעתי אותו, שלחתי לו כל מיני חומרים, והוא הראה לזה, התפתח שם ויכוח, סיעור וסיור מוחות, בסופו של דבר זה הגיע למנכ"ל, הוא גם אמר מסתום את הפה, לשתות, אנחנו קראתקים, וזהו. אחר אפשר לדיון. זה שרירותי, נתניהו לא יכול לשמוע את זה, כשאמרתי, הם לא רלוונטיים, השלטון פה לא רלוונטי, זה לא השלטון פה שולט, יש מישהו אחד ששולט פה. מי ששולט פה זה כבר גורמי חוץ, נוכלים, זבים, ערבים. הרב, עכשיו אנחנו רואים את כל העניין של הכלכלה והפרנסה מצטמצמת, הרבה הרבה מפטרים והרבה עוד מפוטרים בדרך, מה יהיה בסופו של דבר? המטרה היא מטלה כלכלית, המטרה היא שאנשים יהיו במצב של רב, המטרה היא לאוכלוסייה, תבין לבנים כמות כאלה. זה שמדינת ישראל יוזמת מדמה לתמוך כרגע זה זמני, נכנס זמני. כן, בדיוק. זה גם מה זה. לא יודע, כמה זמן אני חושב. מה זה? מי שיש לי סמכות יחסית. יהיה גל שני. הגל השני, הם מתכננים ב-21 בחודש, גל שני. הקרוב? הקרוב. ואם זה לא יהיה ממש בסוף החודש הקרוב, אז זה יתחיל את הראשון באוגוסט, מי נתימן אחרי תשעה באב. ומשרד הביטחון מצייר את הגרף, הופיע בכאן 11, שהפיק יתחיל באוגוסט, ראשון באוגוסט, והגיע בספטמבר לשיא שלא היה כמותו, וואו, כולל מתים, ואחר כך הגרף ירד עד ספטמבר, עד סוף ספטמבר, סליחה, ספטמבר, עד אוקטובר, סוף אוקטובר, ירדה, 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 ירדה. איך הם יודעים את זה? הם אדריכלים. מה זה? זה לא קורונה, מה זה? יפה. בואו אני אראה לכם רק סרטון, שאלה מצוינת. כוונת סרטון. לא אני אדבר, מומחה ידבר, ואסביר לכם מה זה, מה זה לא יכול להיות. אני אומר לתגיד שזה לא קורונה. למה הם עושים את ההפסקות? אבל למה לא ממפים בדיוק מה זה כן? רגע, שנייה. כי מה זה כן זה סוד. זה נרשם כפטנט במשרד הפטנטים. I-2020 זה תעודת הזהות של ביבי של השנה שרוצה להשחיל לכל אחד פה באוניברסיטה, באמת שלנו, אבל מעבר לזה, החיסונים האלה הם סוד. הם פטנטים, שרשם אותם, רשם אותם באוקטובר 2019, רשם סוד פטנט. כן, אבל לפי הארכיביסט של הקורונה אפשר לדעת מה זה. אנחנו יודעים... גם לפי המינון אפשר לדעת. אתה רוצה לדעת בדיוק מה זה, אז אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה זה עושה, ואחר כך אני אגיד לך מה זה, בסדר? אז בוא נתחיל עם מה זה עושה. לדעתי כן. טוב, תקשיבו לו, הוא חכם מאוד, זה רופא שהקים את מחלקת החירום בניו יורק. אז הוא יספר לכם כרגע, כן? This is Dr. Cameron Kyle Seidel, ER and critical care doctor from New York City. 9 days ago, I opened an intensive care unit to care for the sickest COVID-positive patients in the city. In these 9 days, I have seen things I have never seen before. In treating these patients, I have witnessed medical phenomena that just don't make sense in the context of treating a disease that is supposed to be a viral pneumonia. 9 days ago, I presumed I was opening an intensive care unit to treat patients with a virus causing a pneumonia that was ravaging lungs across the world, starting out as something mild, a cough, a sore throat, and progressively increasing in severity until ultimately ending in something called acute respiratory distress syndrome, or ARDS.
This is the paradigm that every hospital in the country is working under. This is the disease, ARDS, that every hospital is preparing to treat. And this is the disease, ARDS, for which in the next 2 to 6 weeks, 100,000 Americans might be put on a ventilator. And yet, everything I've seen in the last 9 days, all the things that just don't make sense, the patients I'm seeing in front of me, the lungs I'm trying to improve, have led me to believe that COVID-19 is not this disease, and that we are operating under a medical paradigm that is untrue. In short, I believe we are treating the wrong disease, and I fear that this misguided treatment will lead to a tremendous amount of harm to a great number of people in a very short time. As New York City appears to be about 10 days ahead of the country, I feel compelled to get this information out. COVID-19 lung disease, as far as I can see, is not a pneumonia and should not be treated as one. Rather, it appears as some kind of viral induced disease, most resembling high altitude sickness. It is as if tens of thousands of my fellow New Yorkers are on a plane at 30,000 feet and the cabin pressure is slowly being let out. These patients are slowly being starved of oxygen. I've seen patients dependent on oxygen take off their oxygen and quickly progress through a state of anxiety and emotional distress and eventually get blue in the face. And while they look like patients absolutely on the brink of death, they do not look like patients dying of pneumonia. I have never been a mountain climber, and I do not know the conditions at base camp below the highest peaks in the world. But I suspect that the patients I'm seeing in front of me look most like as if a person was dropped off on the top of Mount Everest without time to acclimate. I don't know the final answer of this disease, but I'm quite sure that a ventilator is not it. That is not to say that we don't need ventilators. We absolutely need them. They are the only way at this time that we're able to give a little more oxygen to patients who need it. But when we treat people with ARDS, we typically use ventilators to treat what's called respiratory failure. We use the ventilator to do the work that the patient's muscles can no longer do because they're too tired to do it. These patients' muscles work fine. I fear that if we're using a false paradigm to treat a new disease, that the method that we program the ventilator, one based on a notion of respiratory failure as opposed to oxygen failure, that this method, and there are a great many number of methods we can use with the ventilator, but this method being widely adopted at this very moment in every hospital in the country, which aims to increase pressure on the lungs in order to open them up, is actually doing more harm than good. And that the pressure we are providing, that we are providing to lungs, we may be providing to lungs that cannot stand it, that cannot take it. And that the ARDS that we are seeing, that the whole world is seeing, may be nothing more than lung injury caused by the ventilator. Now, I don't know the final answer to this disease. I do sense that we will have to use ventilators. We will have to use a great many number of ventilators, and we need a great many number of ventilators. But I sense that we can use them in a much safer way, in a much safer method. That safer method challenges long-held dogmatic beliefs within the medical community and among lung specialists, which will not be easy to overcome. But I really believe that they must be overcome. There are hundreds of thousands of lungs in this country at risk, and the time to overcome them is now. I'm confident that if those of us that work bedside with these patients, those of us who are witnessing the things that we have never seen before, despite the many years we have worked and the thousands of patients and diseases we have seen, if we can effectively communicate this to all those that are so important but who are not bedside, the researchers, the administrators, those who procure our resources and make our protocols, the politicians, our own governments, if we are able to convince them that this is... So, ARDS, זה בעצם טיפול דלקת ריאות, וזאת ההוראה שניתנה בכל בתי החולים בעולם, מטפל ב-ARDS, זאת השיטה. למעשה, זה נמוניה. אני הייתי חולה, בבית חולים בסורוקה, חודשיים, בדלקת ריאות חריפה. דלקת ריאות קשה לנשום. למה קשה לנשום? כי חריף. מרגישים חריף בריאות וזה כואב. הריאות מתעייפות. בשביל שלב אתה לא יכול לבית חריאות לחזק את הריאות בחמצן, כי השרירים עייפים מכאב. ואז מה שעושים זה נותנים הנשמה, מכונת הנשמה, כדי למלא את חריאות לחזק את החמצן.
פה לא מדובר על זה. כך משרד הבריאות העולמי דרש בכל בתי החולים לטפל ב-ARDS, כאילו שזה נמוניה, כאילו שזה מדלג יותר. זה לא. זה משהו אחר. שימו למה הוא אומר. זה כמו לטפס את האברסט, פתאום אין לו חמצן, הם הולכים להיות כחולים. כאילו, למרות שהשרירים שלהם בסדר, הם יכולים למלא את חלב את החזה בחמצן בלי שום כאב. על כל פנים הם נחנקים כאילו עליהם חמצן. פשוט מאוד. הוא לא סתם בר בזה. אני אגיד לכם את כל העניין. ההמוגלובין בדם לא מקבל חמצן. תעשה מה שאתה רוצה, תמלא את חלב את החזה כמה שאתה רוצה, חמצן, תשים לו מכונת הנשמה. בסדר, אבל ההמוגלובין לא קולט חמצן. לכן הוא מת כמו דוק, תח, באמצע הרחוב, בסין, ברואה. אין, הוא נחנק. יותר מזה, גם אם יש שתי מים, ויש, כן, חמצן זה, מים זה H2O, ויש בזה חמצן. גם כן, אבל זה לא מספק בדם. החמצן לא, אז אדם לא מוליך חמצן למוח, לא מוליך חמצן לאיברים. אז הוא מת, נמנע, נחנק. עכשיו, אני אגיד לכם משהו. קרינה זה דבר שפוגע ביכולת של ההמוגלובין לקלוט חמצן. וואו. אז עכשיו, שבוואן, ב-31 באוקטובר, רישתו את וואן ב-G5, שבועים אחרי זה התחילו. אני רוצה לסכם. יש פה מצב שהוא מצב בלתי נתפס, רוע שלא יהיה לך לדעת, ואני הייתי אומר במילים פשוטות, הרייך הרביעי התחכם, זה מפגש הבא עם המלאק, היה לנו מפגש אחד שיצא ממצרים, היה לנו מפגש נוסף בתקופת המגילה, מפגש תמיד כאשר קרחה בדרך לארץ ישראל, ושוב פעם זה היה בשואה, אנחנו עכשיו הולכים לקראת הגאולה בדרך, בדרך לנבואה, למרחיק שמיים, לבית המקדש, השם שלך בדרך. אל תדאגו, עשית רעך, יש לה את הקשפים שלה ואת החיבורים שלה לעולמות הרוחניים. יש פה מאבק, כך אומר רבי משה דוד וואלי, הוא כותב, כישורי הכישוף בוותיקן מנציחים בגלות בהר הבית. יש פה מלחמה שאתם לא מכירים, היא בלבלים אחרים לגמרי. היא לא בלבלים הסחרטנים הרציונליים, השכליים, זה בין כוחות הכל הקדושה, זה משהו אחר לגמרי. ונכון, אנחנו עומדים לקראת הגאולה, זה אחד מהסימנים שאנחנו נקראים. המלאק יופיע עוד פעם, בדרך לאן? בדרך לאן, אנחנו כבר יוצאים, בדרך לאן? בדרך לגאולה. אבל זה הסוף, זה בגלל שהאחרון עם המלאק. הפעם הוא יותר מתוחכם מהרייך השלישי. הוא הפיק לקחים מהרייך השלישי, הוא למד איך להיות, לעשות את זה בהסבעה, הוא כבר לא יגיד, תעלו לרכבות, לעתיד טוב יותר, למחנות עבודה שיהיה לכם יפה יותר וטוב יותר. הוא ירמה אחרת. לא גם מתקדמת, יהיה לכם יותר יותר מהיר. אגב, כפי שאמרתי, כל הטכנולוגיה הזאת שהגיעה מהסדרה אחת, והגיעה מהסדרה אחת, גם המחשבים, גם הכל, זה לא יגיע, זה לא תכונה אנושית. זה לא מגיע מהסדרה אנושית. זה פיתוחים, זה עסקאות שהם התעסקו איתם, למעלה פרקטים ב-Area 51 ובתוכן מקומדל, ב-1447 מרתפים לחבר. נזרימו להם ילדים, כולל תימנים, וכולל ילדים הגיעו ל-CIA, ל-NKA אולטרה, שזה שוב פעם יש אנשים שמוחקים להם את הזיכרון, משתילים להם זהות אחרת, זיכרון אחר. ועושים להם כל מיני ניסויים. אתם הרבה פעמים רואים בהוליווד שחקנים ששחקים כל כך יפה, הם לא משחקים. הם מסוכנים. שתלו להם את הזיכרון. הם חיים את זה על הבמה. רובוט. הם חיים את זה על הבמה. זה אין כאוטרה. זו שיטה של ה-CIA, שהם רוצים שמישהו ירצה, ירצה על עצה, ושהוא ישכח מזה, שהוא לא ייפגע מזה כאילו אחר כך. אז מה שהם עושים זה אין כאוטרה. לוקחים אותו, מכניסים לו זיכרון משלו, זהות משלו, הכל משלו, כאילו הוא בגלל המצב, בסיבת הארץ, והכל. וגם שובים לו בזיכרון שהוא מיד אחרי הארץ, הוא שולח, הוא בכלל לא, הוא רובוט. הם עושים את זה בדרך כלל לאנשים שאין להם משפחה, שאין להם ילדים, שאין מי שדרג להם שמסביב, הם בוחרים את האנשים האלה בצורה סלקטיבית.
אני יכול לומר לכם שיש גם בישראל אנשים שהכניסו להם שלבים, מסתובבים מהשלבים האלה. זה פיילוטים שכבר התחילו מזמן. אני לא יכול להסביר לכם הכל, אבל אני מקווה שקיבלת איזושהי תמונה שבעצם לא הולך, הם מבחינתם, כל הקדמה הזאת וכל הטכנולוגיה הזאת, אני חושב שתמש בזה בצורה שלילית. פרופסור יובל הררי אומר ככה, אסור שהידע, היום זה בעבר, מי שהיה יותר אדמות, אז הוא היה שני. זה היה שלטון, וזה שלטון אצולה, כשהוא עם מעט מידי ידיים יחזיק את יותר מידי אדמות, יכול להיות שלטון אצולה. שלטונים היו עבדים שלנו. אחר כך זה מכונות. מי שיחזיק יותר מכונות, ויותר טכנולוגיה, ויותר תעשייה, הוא יכול להיות המעצמה. האחרים היו במעמד הפועלי, היו במעמד הגבוה. עכשיו זה כבר לא שאלה של מכונות ולא קרקע, זה ידע, אלגוריתמי. הבעיה היא שאם מעט מדי ידיים יחזיקו ביותר מדי ידע, הם יכולים להשתמש בזה לרעה. הם יכולים, כן, להשתמש בזה לא רק כדי לשלוט שלטון דיגיטלי, טוטליטרי, אלא ליצור שינוי, לא של מעמדות, לא של הצורות, אלא שינוי של יצורים. אתם מבינים שזה? ולכן, מוטציות. ועם דרך חיסונים, וזה מה שמתכוונים לעשות. עכשיו, מה שלא יודע, ולכן, יובל הררי מסכים את הפרופסור יובל הררי, לפני כל הפרופסורים של פרופסור תל אביב, גם כמובן מדענים שהגיעים לעולם, יש לנו את הרצאה, הרצאה מהתמיד, מסכים, אומר, אנחנו חייבים לעשות רגולציה לידע, שמי שידע את זה, זה יהיה ממודע, לא חברות פרטיות, כי הם יכולים להשתמש בזה לרעה, בכל אינפורמציה שיש להם עלינו, ולכן זה צריך להיות ממודר כדי שזה יהיה בצורה חיובית שהידע, אבל הוא לא יודע למה אחד. הידע הזה נמצא אצל IBM, אצל מייקרוסופט, והידע הזה נשלט על ידי המאפיה. וזה מזמן מגיע לאותם ידיים לא טובות, והרגולציה שהוא יעשה היא לאחר מעשה, ובסופו של דבר אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. שבו אם אנחנו לא נתעורר, אז אנחנו, יש פה גזירה מרחפת, אנחנו לא נוכל לבטל אותה, אם אנחנו לא נביא שם את שרי ליעקב, אני חושב. צריך לעורר את האחים שלכם לתשובה, צריך להתעורר לתשובה, צריך להבין שאנחנו נמצאים בסוף, צריך להבין שיש פה גלים וגלים וגלים של, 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 של צירי גאולה, ועוד אותו מלכות שאני אומרת לבוא לעולם. אני רק אסכם לדבר אחד, אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין ישראל רואים סימן גאולה אלא אם כן מבקשים שלושה דברים. מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. צריך לדעת לבקש, צריך לדעת להתפעל על זה, כי הציפייה לישוע היא חלק מהגאולה בעצמה. ולכן כשאדם עולה למעלה בדיוק של משהו, אני לא ציפית על ישוע, לא ציפיתי, למדתי תורה, לא ציפיתי, פלטתי, לא ציפיתי, עשיתי. לא, הציפייה לישוע היא חלק אינטגרל מהגאולה. כי אם לא ציפית, קיבלת את העולם הרשע, כמו שהוא. והסתדרת איתו, ולא ציפית על שום דבר שלכם. צריך לצפות שהשכינה יוצא מהגלות. צריך לצפות שהעולם... עכשיו, אני אגיד לכם משהו. אז אני אסכם. אבל איתי צריך לשמוע את זה. איתי אני רוצה לסיים, ואני רוצה שתשמע את מה שאתה. יש מישהו שנקרא אלברט פאנק. והוא כתב ספר ב-1889. בספר שלו, מורל אנדוגמה, שאני ניסית לקרוא אותו חוץ לארץ, הוא כותב שתפרוץ מלחמת העולם הראשונה. ומיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, יקום הגוש הסובייטי. יהיה מאזן אימה בין הגוש הסובייטי לגוש הקפיטליסטי, יהיה מאזן אימה. אבל יקום גם איחוד הלאומים. רק תפרוץ מלחמת העולם השנייה. איחוד הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות ותקום מדינה יהודית במזרח התיכון. תפרוץ גם מלחמת העולם השלישית. מלחמת העולם השלישית התחיל עם מערבולת סביב סוריה. מלחמות, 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 מלחמות. אבל המערבולת הזאת צריכה לעבור לירושלים. היא נבואה בזכריה. ירושלים סף רע לכל האומות. נכון.
ולמעשה, מה שהוא אומר זה, בסופו של דבר, הנצרות והאסלאם, מעולם מגיע כדי להפוך את ירושלים לבינלאומית, אבל מה שיקרה זה הנצרות והאסלאם ילחמו אחד בשני. כל אחד, זה מלחמת דת, סביב ירושלים. אז הם ילחמו אחד בשני, ובסופו של דבר אנחנו נאשים את הדתות בפשעים נגד האנושות, וסדר עולמי החדש will emerge, אנחנו נהפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי. הם רוצים להעביר את האומות המאוחדות, אני אגיד לכם לאן, לארמון הנציב, יש לנו את השגרירות של האו"ם כבר עכשיו. הם רוצים לבנות את בית המקדש, הבונים החופשים ללוסיפר, ולהקריב שם קורבנות. אתם רוצים לדעת איזה קורבנות? לא. אמור לי. מה, זה גוי? לא, מה פתאום. הכבשים הכי טובים זה יהודי. וואו. למה? כי כדי לנצח את אלוקים המפגש הביתי שלו. הם רוצים להעביר את הוותיקן להר ציון, כי שם רוצים לקונן את הוותיקן מספר אחת, הדת העולמית, כן, של לוסיפר. למה שם? כי שם קמה הנצרות, כביכול התגלה ישו בחדר הסוד האחרונה, ושם קבר דוד. אז בבת אחת הם כאילו מנצחים את שתי הדתות. הם רוצים ישר שם במקום הולדת הכנסייה, ודוד המלך, כאילו, שם להשתלט. גם שם יש כל ההוצרות של גילה מתלמידה של שם שלו. מה אתה שמשביע שלמה מלך את המלאך לשמשיר, שיעביר את המפתחות למשיח בן דוד ולבוא בן דוד. בקיצור, למעשה, יגער השם בך השטן הבוחר בירושלים, הלא זהות מוצל מאש. גם השטן בחר בירושלים. למעשה, כל מה שאתם רואים שירושלים הולכת ונבנית, מכל הכיוונים, ברכבות, בניינים, ברחבות, זה לא כספים ישראלים, זה מגיע מבחוץ, כי הם מכינים את ירושלים בעיר בינלאומית. לכן תסתכלו בגמרא במסכת נקודה זרה, אתם תראו שכשנכנסת מלכות רומי במשפט העמים, אומר לקדוש ברוך הוא, יש בכם מגיד זאת, זאת זה התורה, נגיד לו מה, בנינו קשרים, בנינו חצרות, בנינו ובנינו, איפה הם בנינו? מה, ברומא זה מעניין מישהו? לא, בנינו בירושלים קשרים, בנינו את גשר המטרים, בנינו את ה... הרחבנו את ה... בנינו את הרכבת בתוך ירושלים, בנינו רכבת לירושלים, בכל מיני תרגישים, ואני אגיד להם, כל מה שעשינו, לא עשינו לבוא על עצמכם, כי עשינו סדר עולמי כזה. הנקודה היא שלמעשה זאת המטרה שלהם, אבל מה שיקרה זה משהו אחר. באמת יהיו סבבים בנצרות לאסלאם, אנחנו יודעים, קומי אורי על גבר רועי ועל גבר אמיתי, על רועי ועל גבר אמיתי, זה שריה. מי זה רועי? מוחמד, שככה אומר בנדים, שהוא חושב שהוא הרועה שלי, שאני שלחתי אותו. מי זה גבר אמיתי? ישו, שחושב שהוא העמית שלי, שהוא אלוהות גם כן, אלוהותי. תהיה חרב ביניהם, הם יהרגו אחד את השני. ומה שיקרה זה, הדת השלישית, בית השלישית, אביר באש, הוא צרפתים קיצות את הכסף, צרפתים קיפון את הזהב. פתאום האסלאם ינצח. אז זה אנשים יגידו, רגע, אז האסלאם אמת, אז הם יעזבו, יזלגו מהעם היהודי. פתאום הנצרות ינצח. אז רגע, רגע, הנצרות אמת. יהיו אנשים שיזלגו לכיוון עצמם. הדבר הזה מנהל אותם, צורפים פיצות את הכסף, מחלטים פיצות את הזהב. כסף זה תמיד מסמל את האסלאם, זהב מסמל תמיד את אדום ואת הנצרות. אבל הנקודה היא שבאמת, איך אנחנו צורפים כסף? מתיחים אותו, ודי פחד. יהיה פה פחד גדול בארץ ישראל. הרבה אנשים יברחו מפה, ישר למחנות ההשמדה מחוץ לארץ. כי בציון תהיה הפלטה. מי שישאר פה למרות הפחד ויחזיק את האמונה ומיד פחד ואמונה וביטחון להשם יחכה להבטחה של הנביאים בתנ״ך יחזיק חזק ושמתי בקרבך אמרני ודאי וחסות בשם השם. זה, כל זה יקרה רק אם הגאולה היא במידת הדין. אם במידת הרחמים אפשר לבטל את כל הגזרה הזו. אבל מבחינת החישה, מבחינת בעיטה, זה הבעיטה עם השפיט של הנער, ככה היא תראה. היא תראה כשיהיה פה פחד גדול הפחד תפקידו ליישר את קמטי הלב, לזכך אותנו לעולם חדש, שהוא עולם אחר של עולם המשיח, נהיה ראויים לו, ולמעשה מי שיברח מפה,
ולא יפתיע, ואין לו אמונה, ואין לו כלום, תפסים מסודות דבס, ישר במחנות הריכוז באמריקה, באוסטרליה, באירופה, בפגישה, יש שעור עולמית. אני אומר את הדברים כדי שאנחנו נוכל להיות מוכנים לקראת הבאות, לדעת שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות אותנו, אבל תצטרכו את הכסף. חתיך לפעמים את הזהב, כמו שאמרת, אתה לוקח חול, ואתה עושה ככה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, אסלאם, אסלאם. כמו שנשאר, כל הכל יורד, ונשארים רק האבנים, אבני הזהב, נשארים שם כל השם. ואת השלישית, אני אבאש שצורת הכסף, תמתי לבחון את הזהב, ולמעשה, לי הכסף ולי הזהב, הם רק סיגי הכסף, סיגי הזהב, זה כך אומר הרמח"ל. אז אנחנו אני רוצה שאנחנו נזכה לגאולה שלמה. נזכה לעמוד בהתמודדות הזאת שלפני הגאולה, ו... חסד ברחבים, שהגאולה תהיה בחסד ברחבים. איך אומרים? כדאי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, שזאת שעת הדחק, ובאי ספרי תקום מגלותיו ברחמים, אולי בספר הזוהר,